Cigüeña, mamá de Chihuahua. Cigüeña, cigüeña, mamá. Cigüeña, mamá de Chihuahua. Cigüeña, mamá. Ay, mamá. My name is Jimmy. I've been on safari with my good friend here. His name is a little bit difficult for me to mention, but we had a very good time. We saw some good stuff, though it was a bit tricky because of the rain, but we all end up with very good sightings. The safari was great, and now we are about to finish our trip. We're heading to the airport. Frankly speaking, his family was very good people, and I believe that you'll be my good ambassador. Tell people about me, tell people about Tanzania. Thank you very much. Thank you very much. הזברה היא לא אוכלת את העשב המאוד מאוד נמוך, היא אוכלת את העשב היותר גבוה, זה שקל ללקט. הגנו לא אוכל את העשב הגבוה, הוא מקסחה דשא. אז הזברה עוזרת לגנו לאכול, היא בעצם אוכלת להם את מה שמפריע להם לנמוך, ואחר כך הגנו מקסח את הדשא. זאת אומרת, הם עוזרים אחד לשני לאכול, כי כל אחד אוכל אמנם את אותו עשב, אבל חלקים אחרים של העשב. וככה הרבה פעמים אנחנו רואים אותם נודדים ביחד ועושים את כל מסלול הנדידה. מסלול הנדידה בגדול מקיף את הסרנגטי. היי, לא כולם מדברים. יפעת. טוב, אנחנו הולכים לפגוש קבוצה של אנשים שחיה חיים מאוד מאוד אחרת מאיך שאנחנו חיים את החיים האלה. בסדר? הרעיון זה לא עכשיו להיות פה שבועיים ובאמת להיכנס לתוך התרבות, הרעיון זה לקבל הצצה מרוכזת, טעימה מרוכזת של כל מיני אספקטים באורח החיים של המסאים. אמרנו, המסאים זאת קבוצה שחיה בצפון טנזניה ובדרום קניה, בערך מיליון מסאים יש היום בין שתי המדינות האלה, בערך חצי חצי בחלוקה בין המדינות, והם ביניהם חיים, יש הרבה מאוד מנהגים שהם מאוד משותפים. אנחנו נתחיל, הם יקבלו אותנו בריקוד של קבלת פנים, ואחר כך ידגימו לנו את ריקוד הקפיצות, ואתם תוכלו להצטרף אליהם לריקודים האלה. הרעיון זה לא שזה יהיה הצגה, הרעיון זה שזה יהיה משהו משותף שאנחנו עושים אותו ביחד.